בסדר. אפשר להמשיך. כן. קרה לך שנשבר לך כלי בזמן העבודה? ומה קורה אז? קרה לי, כאילו, לא שאני שברתי, אבל נניח שכשעבדתי כעוזר תאורה, אז עבדתי עם כל מיני תאורנים לא סבלניים, שהיו כזה, קצת זורקים את הציוד וקצת כזה. צריך לראות פנס מקבל קרק כזה, פנס שנתלש לו הכבל המחבר, כל מיני... ואז מה קורה? הלך הפנס, מחליפים אותו באחד אחר ומסתדרים בלי. אם מחזירים זה מהמחסן ציוד. מחסני ציוד הם לרוב מבוטחים, אבל עדיין יש איזה תביעה. כן, זה בלגן. הרבה פעמים פשוט מנסים לקסטח את זה. והאם זה מפריע לפלואו של העבודה? אם משהו נשבר או נהרס? מפריע בטח. כי לרוב אין לך שניים מכל דבר. כאילו... דווקא לרוב כן, אבל כאילו יש דברים מסוימים שיש אחד מהם. נניח אם זה הפנס הכי חזק מכולם, אין סיבה לרוב להביא שניים. או אם זה פנס נישתי, או אם זה... נניח אסטרות זה משהו שהוא יחסית עדין, ומגיעות בסט של 8, אבל נניח יכול להיות שיוצאים לאחד הלוקיישנים עם 2, כי האחרות בטעינה או משהו כזה. משפיע על הפלואו, אבל הבעיה היא פחות בפלואו. יותר זה שזה ציוד יקר. כן. כן, בעיה. מכירה, כן. כאילו המחסנים האלה זה משהו ידוע? כאילו בכלל? כן, כן. זה כזה, אין הפקות בארץ כמעט שמנהלות מציאות שהוא לא מוזכר מאיפשהו. אם תסתכלי בקרדיטים של כל סדרה, כל סרט, כל קליפ, כמעט תמיד כתוב מאיזה מחסן זה יצא. אוטופיה, ברודקאסט, שעכשיו בעצם גם אוטופיה קנו אותם, ראשס, מובי מובייל, סינמה ספוט, גליה, לא יודע איך קוראים למקום הזה, אייבי, משהו כזה, פיטוסי. נראה לי מניתי את כולם, גליקסון. גליץ? גליקסון. גליקסון, אוקיי. כן, זה גם אחד. גליץ זה הבית ספר. לא, לא. רועי גליקס. רועי גליץ. גליקס, לא? קוראים לו גליץ? אני לא יודעת, אני לא הייתי אני חושב שזה גליקס. אוקיי, שאלה חשובה. כאילו, איך זה עובד מבחינת תאורה והמרחק של המצולמים? יש ממש משוואה לאיך אור עובד. זה משהו ריבוע הפוך. זה אומר שככל, כאילו כל... וואו, אני לא רוצה להגיד את זה לא נכון, כי זה כאילו משוואה מתמטית אמיתית. זה משהו כזה ש... כי זה לא במטרים, זה כאילו יחידה של מרחק. קיצור, אור שמאיר נניח בעוצמה של 100% ממרחק מסוים, אם תרחיקי אותו את אותו המרחק, הוא לא יאיר 50% פחות, הוא יאיר כאילו ב-25%. רגע, אם מרחיק אותו? אם תרחיקי אותו את אותו מרחק, הוא לא יאיר פחות באותה עוצמה של אותו מרחק, הוא יאיר כאילו בריבוע פחות. אז אם תרחיקי אותו נניח 3, הוא יאיר 9, ולא כאילו שליש או משהו אחר. כן, כאילו ככל שמרחיקים יותר והאור מתפזר, הוא נהיה יותר חלש ממה שמצפים. זה הדבר העיקרי. כן, יש הרבה משמעות לקרבה שלו, יותר ממה שחושבים. כזה, אם יש אור שהוא פה, והוא לא מאיר לי מספיק, אז לפעמים אנשים יגידו, מה המרחק הזה עומד לעשות? אבל הוא עושה ממש המון. כן, לא, זה רוב יחסי. כן. כן, בואו, כאילו, רואים תאורה בפרצוף. כן, לגמרי. כאילו אני כזה, טוב, פחות רלוונטי לך, אבל אני באמת יכול גם לענות על השאלה הזה אחלה. אני מתכוונת כאילו גם מבחינת מרחק מהמצולמים, כאילו כמה רחוק מצלמים אותם גם, ואז גם איפה רואים את התאורה, איפה לא, וגם התקשורת של הצלם והמצולם, כאילו ההנחיות. לרוב מגדירים גבולות גזרה, בנוגע לאיפה מותר ללכת, איפה אסור ללכת, וגם במצלמה, עד כמה היא יכולה לעלות עד שנחשף פנס, או כמה היא יכולה לסטות לאחד הכיוונים. הרבה סטים שמוארים נניח ב-360, שמצולמים, ב-360 מוארים כאילו מהתקרה במשהו תלוי, או מפינות כזה, במקומות שאמורים לא להיחשף לעולם. כן. ומבחינת מרחק מהשחקנים, זה הכל תלוי בעוצמה של האור, והטיב, כאילו, יותר איך שהוא משפיע ופחות, קצת פחות יש חוק לזה. כן.
אתה יכול... אני לרוב מאיר, נניח, הכי קרוב שאני יכול מחוץ לפריים. הכי קרוב מחוץ לפריים. כאילו אני מגדיר את הגבולות גזרה, ואז אני אתקרב הכי הרבה שאני יכול, כדי שאם אני אצטרך להוריד עוצמה אני אוכל, אבל שזה לא... שלא תחסר לי. זה הקטע הכי חשוב. זה גם יותר יפה ויותר רך כשזה קרוב. יותר רך שזה קרוב יותר. אתה אמרת ככל שזה מתפזר זה יותר רך. ככל שזה מתפזר זה יותר רך, אבל זה גם... אוקיי, השמש, כמה היא רחוקה מאיתנו? היא מטילה את האור הכי קשה. כי הצללים נהיים יותר קשים, אבל ככל שהשטח שמאיר הוא יותר גדול וקרוב, זה יותר רך. ככל שהדבר שקרוב הוא ממוקד, אז זה יותר כאילו קשה. ויותר ספוטי ופחות כאילו... כן. כן. אז להרחיק גם מפזר, אבל כשמרחיקים כמעט תמיד גם מרככים. כמעט תמיד מה? מרככים גם, שמים ריכוך. כן. אוקיי, הדבר האחרון, אני אשמח שתגיד לי על כאילו רצף הפעולות מהרגע שאתם מתחילים את הסט עד שאתם מסיימים את הסט. בטח. אז כמו שאמרתי, התכנון מגיע לרוב בפרה-פרודקשן. כשמגיעים לסט, אז לרוב צצות בעיות שאי אפשר לראות בפרה-פרודקשן, של כזה, פה חסרים שקעים, אז צריך להביא חשמל, פה צריך למתקן את זה על משהו שפתאום מתפרק, אז אנחנו לא יכולים למתקן את זה עליו. פתאום הצלם והבמאי רואים את הדברים בעיניים ומחליטים לצלם אותם קצת אחרת, אז צריך להזיז דברים. כך או כך, לרוב התאורן מגיע לפני הצלם ולפני הבמאי, כדי להקים את הסט. כדי שכשהצלם יגיע הוא יוכל כבר לראות איך זה נראה ולדייק, במקום שיקימו את זה במקביל. לרוב מפאת חוסר זמן וחוסר תקציב הם כן מגיעים באותו זמן וזה נבנה מולו בזמן אמת. אבל העיקרון של איך שזה אמור להיראות זה הפלור פלן שהוגדר מראש צריך להיות כבר מוכן על הסט כשהצלם והבמאי מגיעים. מה זה פלור פלן? זה הסרטוט של איפה הפנסים נמצאים בהתאם לאובייקט ולחדר. ולשקעים וכו'. שבשביל זה צריך סיור לוקיישן. סיור לוקיישן לפני, אז לפני פלור פלן. כן, זה עוד בשלב, כאילו יש את התכנון התיאורטי של איך זה אמור להיות, ובסיור לוקיישן בונים את הפלור פלן, כי עד אז אין פלור שאנחנו יודעים, צריך לסרטט כאילו איך זה נראה. שמי הולך אליו? התאורן, הצלם, הבמאי. זה כאילו התפקידי חובה שלי. וכמה כל דבר לוקח סיור לוקיישן, כמה זמן לוקח? תלוי בכמה מורכבות, כמה שוטים, כמה סצנות, כמה חדרים בתוך הלוקיישן, אבל לרוב כאילו הייתי נותן... אם זה רק חדר אחד ויש בו רק מערך תאורה אחד, חצי שעה. זה הכי הרבה? הכי הרבה לחדר אחד, אז נניח יש בו הרבה התרחשות, זה יכול לקחת שעה וקצת. ואז הפלור פלן כמה זמן לוקח? סרטוט של הפלור פלן לוקח דקות. כי זה רק להמיר את המידע שכבר הבנו בסיור לדף. זה כמו לכתוב שוטינג, לעומת לתכנן את השוטינג. כן. והסט? על הסט עצמו, אני לא נותן פחות משעה להקמת תאורה, פעם. ולרוב הייתי לוקח שעה וחצי, שעתיים, קצת לא משנה מה זה. בעיקר כי ההקמה הראשונה של היום היא הכי קשה, מגלים את כל הפאקים בציוד ובלוקיישן. אחרי זה, זה מאוד תלוי, רוב ההפקות לא מאפשרות את זה, אבל הייתי נותן במינימום חצי שעה להחלפת תאורה, לא למעבר חדר. מעבר חדר זה הייתי נותן לזה שעה, כמו להקים מההתחלה. אבל הרבה פעמים אין מה לעשות והחישובים הם כזה רבע שעה. זה גם תלוי אם אנחנו מדברים על מעבר בין סט תאורה אחד לסט תאורה אחר, או אם אנחנו נניח פשוט מתקרבים עם המצלמה ואז צריך קצת לקרב ולהתאים, אבל לאו דווקא לשנות זה. אלה דברים שיכולים לקרות ברבע שעה 20 דקות, נגיד. זה תלוי בטיב השינוי. אז כאילו זה כאילו להגיע לסיור ואז לפני פלור פלן, ואז אתה מגיע לסט, בונה שעה. מה קורה בשעה? בשעה הזאת אני מארגן לעצמי את הציוד, עמדה מסוימת שתהיה מחוץ לפריים אבל עדיין נגישה, כמו מיני מחסן שיהיה לי בשלוף. מותח את כל החשמלים, זה המקומות שהפנסים עומדים להיות בהם. מקים שם את הפנסים, מדליק אותם כדי לראות איך זה נראה ומה צריך לדייק. ואז מדייק. ואחרי הדיוק הזה מגיעים הצלם והבמאי והם כבר אומרים לי, אוקיי, נראה סבבה, אבל זה צריך להיות ככה וזה צריך להיות פה, וכשאנחנו רואים, חשוב לבוא עם עוד בן אדם כדי לראות איך זה נראה על בן אדם ולא רק על המשטח. צריך מודל. מגיע עם עוד בן אדם לפני? כמעט, כאילו תאורה היא לא מחלקה של איש אחד. כמעט תמיד מגיע תאורן ועוד מישהו. עוזר תאורה,
עוזר הפקה שרק יעזור בסחיבות. כן מה לעשות, יש המון פיזי, אבל גם המון שצריך לראות ולדייק, ואם אתה עושה את זה לבד, אתה כל הזמן הולך קדימה אחורה וזה מתיש. צוות תאורה אמור בעיניי לא להיות עם פחות משני אנשים במינימום, בפועל 3 זה כזה הסטנדרט. שיהיה כזה אחד שהוא על הסחיבות בעבודה השחורה, אחד שרואה ואחד שמזיז. אוקיי, ואז הפירוק? הפירוק הוא הרבה יותר פשוט, כזה מכבים הכל חוץ מאור עבודה. הסדר של זה כבר תלוי באיך המערך נבנה. אם יש משהו גדול תלוי מלמעלה ומעליו יש פנסים, מן הסתם קודם צריך להוריד את הדבר התלוי ואז את הפנסים. אם יש כל מיני מרככים ומסגרות ודברים פיזיים בין הפנסים לבין הסט, לרוב מורידים קודם את הפנסים ומשאירים אותם לסוף, כי אלה פעולות שהן יותר מורכבות וצריך בשבילן יותר ספייס. זה לרוב הסדר שבו מקימים, אבל הפוך. כאילו, אם אנחנו מקימים קודם כל את המסגרות, כנראה שהן יתפרקו אחרונות. כי כאילו בונים מבפנים החוצה ואז סוגרים מבחוץ פנימה. ומקשקשים כל דבר בצורה יסודית, כאילו, כל הכבלים וכל הזה, כמעט תמיד נשאר איזה משהו, עושים סיור סריקה, מסרק של צוות, לוודא שלא נשאר שום דבר. מבחינת כאילו, המהלך עצמו, אמרת שיש אור עבודה, אז קודם עם עבודה ואז מחכים, שיהיה רק התאורה של הסצנה, או שאור עבודה עובד בכל מקרה? גם בהתחלה וגם בסוף, כל עוד לא מצלמים, צריך אור עבודה כדי לראות מה אתה עושה, כאילו. הרבה לקשנים מגיעים חשוכים, אם זה בר, אם זה משהו כזה. ברגע שמדליקים אפילו קילייט שהוא מספיק נותן אור, אז אפשר או פשוט לכבות לגמרי את האור עבודה ולעבוד עם מה שיש כדי לראות את התאורה בשטח, או לפעמים צריך כזה מדי פעם לכבות כשרוצים לראות איך זה נראה ולהדליק חזרה אם יש אזורים שהם חשוכים מדי. אפשר גם לפתוח אור עבודה באזור שלא משפיע על הסט עצמו, נניח בצד שאנשים יוכלו לראות מה הם עושים. מגדירים עמדות לכל אנשי צוות שיהיו באזורים. אז על פי זה. איפה המחנה? טוב, זה יותר צלם, כאילו מבחינת פוקוס וכאלה, אם אין אור, אין לך להתפקס. נכון, יש פתרונות לזה. קודם כל, בשביל שיהיה פוקוס הרבה פעמים צריך איזשהו אור שידלק בבת אחת כדי שהצלם יוכל לראות על מה מתפקס, ויותר משרואים אור, רואים ניגודיות. כאילו, הרבה יותר קשה להבין מתי פרצוף הוא בדיוק חד לעומת פס של צל. או יש כאילו ממש חתכות נייר שיש עליהן איזה פלוס או איזה דברים שנועדו לזה. כן, אז חשוב איזשהו אור שיהיה לתיקונים כאלו באמת. זה איך זה נקרא? זה כאילו לא קשור לתאורה? אין לזה בדיוק שם. זה כזה אור לפוקוס. העוזר צלם עם הפוקוס לרוב עושה כזה, אפשר אור רגע לפוקוס, ואז מדליקים איזה אור. בסדר. זה כל מה שרציתי לשאול. נדע. אם יהיה לי עוד שאלות, אני אגיד לך. בטח, מוזמנת, אני... כמו שאת רואה, כיף לי לדבר על הדברים. כן, זה ממש כיף. יש לי הרבה לחלוק. וואי, זה מטורף העבודה הזאת, באמת, זה ממש...